שלום כולם, כאן בועז פיילר, מתחזית האסטרולוגית היומית ל-30 לעשירי 2015, יום שישי, הירח בתאומים בזווית מרובעת ליופיטר, ואנחנו מאוד צריכים לשים לב היום לא להיות ילדותיים מדי, לא להיות מפונקים מדי, לא לחשוב שהצרכים הרגשיים שלנו צריכים להיות המעלה הראשונה של כולם מסביבנו, שכולם צריכים לטפל בנו. תראו, עם הזווית של ה-90 גם לחירון, אנחנו ממש יכולים להרגיש קצת פצועים היום. ואנחנו צריכים להבין שלא כולם יכולים לטפל בנו כל הזמן, ושבטח גם הם עוברים היום יום רגיש. בכלל, עם הזווית של ה-150 לפלוטו היום, אנחנו נקראים להישאר גמישים ולא להפוך להיות אובססיביים לגבי הצרכים הרגשיים שלנו ולגבי הרעננות שלנו. העניין פה הוא להכיר בזה שכאב אנושי ומגבלות אנושיות הם משהו קבוע אצלנו, ושאנחנו צריכים להתרכז בעיקר, והעיקר הוא שבאנו ליהנות פה מהחיים ולא לבזבז את הנשימות שלנו על כעס, תסכול וכאב, על דברים שהם לא באמת מהותיים. אנחנו צריכים להיזהר לא לכעוס סתם היום, במיוחד עם הזווית המרובעת שנכנסת יותר מאוחר היום ליופיטר ומרס, לא להיכנס לחיכוכים ומריבות בתוך מערכות יחסים, לא לפוצץ דברים על דברים שהם לא באמת חשובים בגלל שיש לנו פתיל קצר. להפך, מה שאנחנו כן צריכים לעשות היום, ומה שיעזור לנו לעשות זה הזווית של, הזווית המשולשת לנפטון, זה דווקא להוציא כמה שיותר אנרגיה רכה, אנרגיה של חמלה, אנרגיה של מוח ימני, אנרגיה נשית, שתתנגד לכל האנרגיה הזכרית הקשה הזאת שיושב בשמיים. אז באמת, להשתמש באינטואיציה שלכם, להשתמש ביצירתיות שלכם, ולמשוך אליכם אנשים היום, דווקא כי אתם מסוגלים לזרוח ברכות, גם כשהשמיים בחוץ מכוסים עננים. תודה רבה שהייתם איתי, אנחנו נתראה מחר, בועז פיילר.